שלום לכולנו, אנחנו השבת נקרא פרשת כי תבוא, והיה כי תבוא לארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. וירשת וישבת בה. אומרים לנו המפרשים, והיה לשון שמחה כי תבוא לארץ. אין שמחה כמו היום שאדם עולה לארץ. בטח אתם רשמתם ביומן את יום עלייתכם לארץ, כמו שהרמב"ם עשה, היה חוגג כל שנה את היום עלייה לארץ. יום ההולדת שלנו. התורה פותחת במצוות מקרא ביקורים. יש לנו בביקורים שתי מצוות, הבאת ביקורים, מקרא ביקורים. הבאת ביקורים, אדם חקלאי שמגדל פירות שבעת המינים, כאן בארץ ישראל, בעבר הירדן המערבי, הוא מביא את ראשית פרי אדמה לבית המקדש. כמו שהשיר אומר, סלנו על כתפינו, ראשינו הטורים, מקצות הארץ בנו. מביאים ביקורים לירושלים. למי נמסרים הביקורים? לכהן, כמו תרומה. אבל מסביב זה יש הרבה דברים. מאתרים את הביקורים ועולים בקבוצה גדולה ושרים וישנים בטבע. אבל החידוש של הפרשה שלנו זה שהביקורים האלו צריך לומר פסוקים במקדש כשמביאים אותם. מה אומרים בפסוקים האלו? אומרים תודה לשם. אבל לא תודה לשם הודעה שמתחילה מהיום ששתלת את הכפנים, אלא הודעה לשם מהתחלת ההיסטוריה. מיעקב אבינו, אדם שהמבט שלו על החיים הוא מבט של 4,000 שנה, זה בן אדם ערכי. הוא יכול להסתכל על המאורע העכשווי בפרספקטיבה של 4,000 שנה. איך הקדוש ברוך הוא הוביל אותנו בתור לאום, תחנה לתחנה, לטוב לנו כל הימים. אז לכן הוא מספר את כל ההיסטוריה של עם ישראל, ירידה למצרים, והמכות, והיציאה ממצרים, וההגעה לארץ ישראל. והנה, הבאתי את ראשית פרי אדמה. זכיתי לקיים מצוות ביקורים, ומכאן מעברים למצווה דומה מאוד, שגם קשורה בדיבור, ביאור מעשרות. 2 שנים, אנחנו צריכים לבדוק שאת כל המעשרות שהסרנו, באמת כל אחד יגיע ליעדו. כי זה לא מספיק ששמתי 10 קופסאות שימורים של זיתים ואמרתי זה לכהן. בסופו של יום הכהן גם צריך לקבל את הזיתים הללו. אז 2 שנים, אדם צריך לעשות חיסול מלאי, ולראות שלא נשאר בבית שום דברים ששייכים לכהן או ללוי או לכל יעד אחר. גם נקרא בפסוקים שלנו על ענייני ברכות וכללות שהצטווינו לברך אותם בכניסה לארץ. כמו שחז"ל מספרים לנו שעם ישראל הגיע להר גריזים והר עיבל, הכהנים והלווים עמדו באמצע עם ארון הקודש, ארון הברית, 6 שבטים עלו להר גריזים, 6 שבטים עלו להר עיבל, והכהנים והלווים פתחו בברכות וכללות. ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה. כולם עונים אמן. ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכה. התורה כאן מונה מספר מצוות שצריך להגיד להם שזה לא רק שזה אסור, אלא מי שיקשל בהם הוא יהיה בארור. ארור זה סוג של כללה. ולהפך, מי שיקיים יהיה בברוך. והברוך האחרון הוא ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת. מה זה יקים? זה כמו שאנחנו עושים פה, יש פה איזה יהודי שמפנים מזמנו כדי להסריט דברי תורה, כדי להפיץ אותם. מה זה אומר? זה לגרום שהתורה תהיה נחלת הכלל, שהתורה היא תהיה מועברת הלאה. זה להקים דברי תורה. כל מי שיש ביכולתו להקים דברי תורה, להקים מסגרת של שיעורי תורה, שיעשה. יהיה בברוך שברכה שהתורה מברך אותנו. כל השבטים אמרו אמן על הברכה הזאת. אנחנו נקרא בפרשה גם את הפסוקים, היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה. חז"ל אומרים, היום הזה בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. זה עבודה שלנו. אתה פותח סידור, וואי, איזה יופי, פעם ראשונה אני אומר את התפילה הזאת. אתה פותח ספר חומש, וואי, בחיים לא קראתי את הפסוקים האלו. להתחדש, להסתכל על עבודת השם
בפנים חדשות, בהסתכלות חדשה, בחיות חדשה. זה דבר מאוד חשוב. אנחנו גם נקרא השבת על הנושא של הברכות וקללות, שמשה רבנו אומר, מה יקרה לנו אם נשמור את המצוות, אם בכלל לא נשמור את המצוות. אז אם נשמור, ובאו עליך כל הברכות האלה וישיגוך. מה זה ישיגוך? גם אם תברח מהברכות, הברכה תשיג אותך. אומר הקוצקר, אז ישיגוך מלשון השגה, השגת הרייבד. ישאלו אותך, נו, עם כזה ברכה, מה עשית עם הברכה? קיבלת כוחות, קיבלת כסף, קיבלת כישרון, נו, וישיגוך. וחד ושלום, אם לא מקיימים את המצוות, רשימה של כללות, יותר מדי, צדי חטא כללות. בתוך הכללות אפשר לראות גם דברים יפים. ובגויים מהם לא תרגיע, לא תמצא מנוח לקו רגלך. בתוך הכללות יש ברכה, שעם ישראל לעולם לא ימצא את עצמו במנוחה ובמרגוע באומות העולם. לא כאן מנוחתנו. אני מכיר יהודים שקראו בגולה עד שעלו לארץ, לא הסכימו להצביע בבחירות אפילו. למה? זה לא המקום שלנו. להרגיש את הזרות כל הזמן. וגם יש עוד דבר יפה בתוך הכללות. התורה אומרת, אתה יודע למה כל הכללות האלו? תחת אשר לא עבדת את השם לוקחה בשמחה בטוב לבב, מרוב כל. אתה צריך להתרגל לעבוד את השם בשמחה. שמחה הזאת הזדהות עם מה שאתה עושה. אל תעשה דברים כמי שכפאו שד. תלמד בשמחה, תיתן צדקה בשמחה. תעבוד את השם בשמחה. השמחה המדבקת, השמחה המבטאת את הקשר העצמי שיש בין עם ישראל לבין נותן התורה. יהי רצון שנזכה, אמן כן יהי רצון.